אני מתכבד להזמין את חברת הכנסת שלי יחימוביץ, יושבת ראש האופוזיציה, לשאת את דברה. בבקשה, גברתי. אדוני יושב-ראש הכנסת, חברי חברי הכנסת והשרים, אדוני ראש הממשלה, בדיוק היום ב5 ביוני לפני 46 שנים פרצה מלחמת ששת הימים. הייתי בת 7, אבא שלי חפר לנו שוחה בחולות לפני שיצא למלחמה, והתור שהיה לי לרופא שיניים בוטל כי רופא השיניים ברח לחו"ל. היו שמועות שאנחנו על סף הכחדה. לא הוכחדנו, ניצחנו במלחמה. אז אני מפצירה בך, די עם האיומים האלה. די. לא הוכחדנו אז, לא נוכחד עכשיו, אנחנו חזקים יותר ממה שהיינו במלחמת ששת הימים, חזקים משהיינו אי פעם, ואותם שינויים בעולם הערבי שאתה מדבר עליהם מפחיתים את ההרתעה ואת האיומים כלפינו. אתה יודע את זה. אומרים את זה ראשי מערכת הביטחון שלך. יש טרנד כזה, שהוא משותף, אני חייבת לומר, לקצוות החדים של הימין ושל השמאל בישראל, שאומר שהכל אבוד, שמדינה דו-לאומית היא הכרח, שפתרון שתי המדינות לשני העמים מת. אפילו אתה, חברי רובי ריבלין, אמרת את זה, והצטערתי לשמוע את הדברים. אז חשוב להגיד כבר בהתחלה, רעיון המדינה הדו-לאומית, גם בגרסתו הימנית וגם בגרסתו השמאלנית, עומד בסתירה מוחלטת למטרות הציונות. משמעות הציונות, מדינה יהודית ודמוקרטית, וגם ריבונית, מודרנית, הוגנת, מוסרית, חזקה, עם שוויון מלא לאזרחיה, בלי הבדל גזע, דת, מין. את תסריט המדינה הדו-לאומית מקדמים גם מי שלצערי מאמינים בו, אבל מי שמקדם אותו יותר הם דווקא אתם, שבאפס מעשה, בחידלון, במסמוס, באי נטילת יוזמה, מובילים אותנו בפועל אל התממשות של התסריט הזה. ואני לא מפקפקת בכך שאתם אוהבים את המדינה. אבל המעשים שאתם עושים, או ליתר דיוק לא עושים, לא עולים בקנה אחד עם החזון הציוני. לשלוט בגורלנו כעם, לא להיות מובלים, לא להיות קורבן של הנסיבות, אלא לחולל אותן. זו הציונות. אי אפשר להיקרא המחנה הלאומי כשהולכים למדינה דו-לאומית. זה לא המחנה הלאומי, זה המחנה הדו-לאומי. האחריות לביטחונה של המדינה, כן, לביטחונה, מחייבת יציאה מהקיפאון. ובכלל, מה זאת המילה הזאת, קיפאון? במזרח התיכון, במיוחד בתקופה האחרונה, אפשר רק לצחוק צחוק גדול ומר על המילה הזאת. אין קיפאון, אין סטטוס קוו, אין דבר כזה לא לזוז. להגיד שאנחנו שומרים על הקיים בדום שתיקה, כמו המשחק הזה שקראו לו כשהיינו ילדים, ולדמות לעצמנו שאם אנחנו לא נזוז, הכל יהיה בסדר, ולפחות יישאר כפי שהוא, זה עיוורון. זה כמו לעמוד על איזו אבן קטנה בלב התפרצות געשית, ולהגיד שכל עוד אתה שומר על האבן, דבק בה חזק חזק, כל עוד אתה עומד עליה, הכל יהיה בסדר. תסתכלו מה קורה סביבנו. איזה דרמות, איזה מהפכות. מאזן הכוחות הבין-ערבי משתנה באופן מפתיע ומהותי. סוריה הפכה למוקד הסכסוך האזורי וגם העולמי.
אבל אל מול ציר איראן, סוריה, חיזבאללה, קם, וחייבים להכיר בזה, ציר חלופי שישראל יכולה רק להתערם ממנו. זה לא שהם התאהבו בנו פתאום, הם לא. אבל הציר הזה נותן לנו הזדמנות להחליש את אלה שרוצים למחוק אותנו מהמפה, לחזק את המדינות שעומדות מול ציר איראן, סוריה, חיזבאללה, לנסות עם כל הספקנות העצומה להגיע לפיוס עם חלקים גדולים בעולם הערבי שמוכנים להכיר בקיומה של ישראל, ויחד איתם ועם שאר העולם, ובמקביל כן להתקדם עם הפלסטינים, לפתוח עכשיו ומיד במשא ומתן להסדר קבע. כן, אני יודעת שזה יומרני. אני יודעת שאף אחד פה לא חי באשליות שמחר נשיג אותו, את ההסדר הזה. השנים האחרונות הוכיחו לנו שוב ושוב כמה קשה להגיע להסדר כזה, כמה מכשולים ואבני נגף יש בדרך. בואו נסתכל על זה מתוך מקום קונסטרוקטיבי, שפוי, לא משיחי מצד אחד ולא חולמני מצד שני, פרגמטי. נפתח במשא ומתן שמטרתו הסדר קבע ופתרון שתי המדינות לשני העמים. מותר להיות ספקנים באשר ליכולת להשיג את היעד הזה, אבל חייבים להציב אותו כיעד. בין היתר כי ערוץ כזה ייתן לגיטימציה לערוצים אחרים להתחיל לנוע על הציר של הסדר קבע, ובדרך להגיע להסדרי ביניים, לסגור את הנקודות שכבר כן מסכימים עליהן, ויש כאלה, למנוע היווצרות של מכשולים שאחר כך בעתיד ימנעו את הסיכוי לפתרון כזה, גבולות, מים, הסדרי ביטחון, הכל, משא ומתן רב ערוצי, חשאי, גלוי, בכל הדרגים, כך שאם מסתם עורק אחד, לא חוטפים מיד התקף לב ומתאשפזים עד להודעה חדשה. אפשר להתקדם גם בלי פתרון של כל הבעיות שלנו עם הפלסטינים כאן ומיד ועכשיו. ולמרות שהם מציבים תנאים מוקדמים, ולמרות שהם לא מוכנים באמת בכל ליבם להתקדם, אנחנו מוכנים. למה שנהיה שבויים בידיים שלהם? למה? עצם הדיאלוג, מה שיושג בדרך, כל הסדר ביניים, קטן, גדול, כל הסכמה, כל כך חיוביים לנו, כל כך מעצימים אותנו, עד שריבונו של עולם, מה גורם לכם להמשיך ולהיות קפוצים כאלה? מה אתם משיגים? תראו כמה דברים אנחנו יכולים להרוויח מיד. הידוק הקשרים האסטרטגיים הכל כך חשובים לנו, ביטחונית, עם המעצמות האזוריות. הכרה וקבלה בינלאומית בקהילייה האירופית ולא רק בה כמובן. ואני לא מתכוונת רק לממשלות. אני מתכוונת גם לאנשים רגילים. ניפטר די בקלות מהמסע הזה של להיות אחת מארבע המדינות השנואות ביותר בעולם. זה לא מגיע לנו להיות שם. לא היינו שם בעבר. דירוג האשראי שלנו יעלה כמעט אוטומטית, אתה יודע את זה. הריבית שנשלם על החובות שלנו תפחת. המצב המוניטרי שלנו ישתפר פלאים. בו ביום נוכל לנשום קצת. התיירים יזרמו. משקיעים יגיעו אלינו בחפץ לב, גם בלי שניתן להם פטורים הזויים מוחלטים מתשלום מיסים. זו לא פנטזיה, אתה יודע את זה, זו עובדה כלכלית, והיא יותר מוצקה מכל הגזרות שלכם, מכל התיאוריות הכלכליות המיושנות שלכם, ממשטר הצנע הקטלני שאתם מתעקשים להשית עלינו. אנחנו המחנה הלאומי.
אתם המחנה הדו-לאומי. ואני לא מנסה לצייר כאן שני מחנות קלאסיים, לעומתיים, מוכרים לעייפה עם הקלישאות הרגילות, בדיוק ההפך. תן לי, אדוני ראש הממשלה, לסרטט לך את המפה הפוליטית-מדינית החדשה שלנו כאן, בבית הזה. והיא ממש ממש לא מובנת מאליה, והיא מעניינת, והיא מסקרנת, והיא מייצרת בשבילך, ואין מה לעשות, זה בידיים שלך. אתה נבחרת. היא מייצרת הזדמנות, זהה בעוצמה שלה, להזדמנות שמייצרים לנו השינויים הגיאופוליטיים. ואני אסביר. אני אקרא באוזניך, אדוני ראש הממשלה, קטע ממכתב שכבר קיבלת וקראת מאחד מחברי הכנסת של הבית הזה. מרכאות, פתח מרכאות. לנוכח התזוזות הטקטוניות שחלות באזורנו בתקופה האחרונה, ראיתי לעצמי חובה במלוא הכבוד לפנות אליך בנוגע ליוזמת השלום של הליגה הערבית. היא מעניקה דה פקטו הכרה במדינת ישראל כמדינת העם היהודי. כותב אותו חבר כנסת, והוא ממשיך וכותב דברים מאוד מאוד מרחיקי לכת, מאוד מגביהי עוף, לרבות תקווה זהירה לתחילתו של פיוס בין דתי היסטורי עם חלק מהאסלאם. לא אפרט את הכל, זה הוא כתב. רק משפט הסיום במכתב שלו. אני קורא לך בכל לשון של בקשה להפוך כל אבן ולבדוק את ההיתכנות של יוזמת השלום הערבית. באנליזה הסופית, תחילתו של הסכסוך הייתה באי הסכמתו של הקולקטיב הערבי לקבל מדינה יהודית במזרח התיכון. בהתאם, סיומו של הסכסוך זקוק לקולו של אותו קולקטיב עם ערבויות ביטחוניות וכלכליות ראויות, סגור מרכאות. ומי חתום על המסמך הזה, על המכתב הזה ששוגר אליך? איזה חולם חלומות? לא. דווקא אחד מהח"כים היותר פרקטיים שיש כאן, איש של מספרים, היה סגן האוצר, גם בממשלתך, חבר הכנסת יצחק כהן מש"ס, הוא ולא אחר. והנה בשבת, בפגושת העיתונות, אני שומעת את שר המדע בממשלתך, יעקב פרי, ממפלגת יש עתיד, אומר כך, ציטוט: אני משוכנע שאבו מאזן והסביבה הקרובה אליו הם פרטנרים לשיחות, למשא ומתן. הם צריכים לרדת מהתנאים המוקדמים. אנחנו צריכים לרדת מהתנאים המוקדמים. נמצאת עכשיו על השולחן, הוא אומר, יוזמת הליגה הערבית. היא פתח ומטריה יוצאת מן הכלל על מנת להקל על הפלסטינים ובמידה מסוימת גם עלינו. האמריקאים קרובים לאמץ אותה. שליט קטר אמר באופן גלוי ופומבי שזוהי דרך נכונה ונאותה. אנחנו צריכים להתיישב, לחזור למשא ומתן, ואני אישית וחבריי למפלגה נעסוק בכך כפי שהבטחנו לבוחרינו. אני מיד אגיע לזה. ושואלת אותו המראיינת רינה מצליח, אתה קורא לאמץ את התוכנית הערבית? והוא אומר, בתיקונים ישראלים. והוא צודק. יש ביוזמה הזאת חלקים בעייתיים, אתה יודע את זה, אבל יש בה גם הזדמנות, כן, הזדמנות. ואנחנו בוחרים בהזדמנות. אגב, אנחנו המפלגה היחידה שהיוזמה הערבית מופיעה מפורשות במצע שלה. סליחה, אני מתנצלת לפני כל מפלגה אחרת שפגעתי בה. וכל חברי הכנסת שלנו, ללא יוצא מן הכלל, מאוחדים בעמדה שצריך כעיקרון לאמץ אותה אל חיקנו, לא כפי שהיא, לא כמתווה פעולה, אבל בוודאי כהצהרת כוונות חשובה מאוד, כהזדמנות, כמנוע להתקדמות. תתייחסו אליה. אני בטוחה שגם פרי מתכוון לזה, ואני בטוחה שהמפלגה שלו תומכת בדברים, גם כי כבר יצא לי להכיר את חבריה שהם מתונים בהשקפת עולמם המדינית, וגם תשמעו למה. כי ביום הבחירות,
קיבלתי אס.אם.אס מראש המפלגה של פרי, יאיר לפיד, שהבטיח לי אישית משא ומתן מדיני. זה היה מן הסתם אס.אם.אס שנשלח לא רק אליי, אלא אל מאות אלפי אנשים, ובו עוד 3 הבטחות אחרות, לא אתעכב עליהן עכשיו, אבל אני לא מעלה על דעתי שלפיד לא יעמוד בהבטחותיו. לא יכול להיות. ונכתב שם במפורש באס.אם.אס הזה, לא אשב בממשלה שלא תקיים משא ומתן מדיני. תוסיף לזה את שרת המשפטים שלך, ציפי לבני, שיושבת בממשלה שלך רק בשביל התהליך המדיני, ושכל משפט שני שלה זה שהיא רוצה להיכנס לחדר הסגור, והיא רוצה להיכנס שוב לחדר הסגור, ושוב ושוב, מתישהו גם צריך לצאת מהחדר. ותוסיף את השרים והח"כים שלה שרובם באמת באמת יונים, ותוסיף את השרים והח"כים היותר פרגמטיים במפלגה שלך. עכשיו, אני לא מבזבזת סתם, אדוני ראש הממשלה, את הזמן היקר של הנאום שלי סתם בשביל לצטט אחרים. אני עושה הרבה יותר מזה, אדוני ראש הממשלה. כיו"ר האופוזיציה אני מסרטטת לך קואליציה, ולא להתבלבל, לא קואליציה במובן שאתה מכיר, קואליציית צללים, אם תרצה, שלא רוצה להצטרף אליך לממשלה, שלא רוצה תיקים, לא ג'ובים, קואליציה מהחלומות, שרוב מכריע, כמעט מוחלט, לא מובן מאליו אגב, של חברי האופוזיציה נמצאים בה. וגם עיניך הרואות כמעט כל השותפים הקואליציוניים שלך. קואליציה מגוונת, נכון, עם אג'נדות נוספות, אבל היא מונחת לפתחך כמו פרי בשל, ורק מחכה שתעשה בה שימוש, שתהיה הגיוני, שתהיה מציאותי, שתהיה פרגמטי. ראש הממשלה שבו בקואליציה שלו. טוב, חבר הכנסת נסים זאב, אתה בסוף תיאלץ לעשות את ההשוואות שאני לא רוצה לעשות. מספיק. אני, תאמין לי, חס על כבודו של ראש הממשלה יותר ממך. כן. אתה יודע מה, לא רק אני חס על כבוד פרגמטי. הכנסת שאתה לא מכבד אותה כבר לא קדנציה ראשונה. אני יודע מה שאני עושה, תאמין לי. ועדיין עושה את זה ברוח טובה. כשהיו עוד 20 כאלה שעשו הצגות זה עוד איכשהו נבלע. עכשיו נשארת לבד. מספיק. סליחה גברתי. זה תלוי ביושב-ראש. סליחה גברתי. ב-98 כשראש הממשלה נסע לוואי פלנטיישן, אהוד ברק שלח שליח לראש הממשלה ואמר לו שהוא יגיע להסכם עם ערפאת, תהיה לו רשת ביטחון. כאשר הוא נחת בארץ, הדבר הראשון שמפלגת העבודה עשתה זה לשלוח את חיים רמון להגיש את הצעת החוק לפיזור הכנסת ולהקדים את הבחירות. אז רק שנדע מה היה ב-98, אני לא אומר שזה 2013. תודה, השר שלום. תודה, השר שלום. טוב, חברי הכנסת מסיעת העבודה, אני סמוך ובטוח שחברת הכנסת יחימוביץ תדע להגן על עצמה ועל עמדתה בפני השר שלום. בבקשה, גברתי תמשיך. אני מתנצל על ההפסקה המתודית. גברתי תמשיך. אני מתנצלת, חברי השר סילבן שלום. חשוב לי לפנות היום לראש הממשלה. ואני קוראת לך, אדוני ראש הממשלה, לא רק להיות פרגמטי והגיוני ומעשי. אתה יודע מה? תהיה גיבור. תעשה שהכהונה האחרונה שלך כראש ממשלה תצרב בתולדותיו של עם ישראל. שתראה את ההזדמנות האזורית והבינלאומית והפנימית שדיברתי עליה כאן, ותנצל אותה. שתתניע, ולא בקמצנות, לא בפחד, לא בהתחשבנות. הרי עניינית, במתכונת הרב-ערוצית,
תוכל לעצור בכל שלב. תמיד תמיד תוכל לחזור לקופסה המוגנת והמבוצרת של העמדות הישנות שלך. זה לגופו של עניין, אבל גם פוליטית, מה יש לך להפסיד? באמת, מה? ממילא השותפים הקואליציוניים שלך ממררים לך את החיים. ממילא המפלגה שלך ממררת לך את החיים. אנחנו היריבים האולטימטיביים שלך. אבל גם צחוק הגורל, חומת המגן שלך. אם תעשה את המעשה הנכון, אנחנו, ועכשיו אני אדבר באופן ספציפי בשמי ובשם המפלגה שאני עומדת בראשה, מפלגת העבודה. אנחנו לא רוצים לשבת בממשלה שלך. הוכחנו את זה לא במילים אלא במעשה. יש בינינו מחלוקת פוליטית, מעשית ואידיאולוגית כאחד, קשה ומרה, בכלכלה, בחברה, בתפיסת מערכת המשפט, הדמוקרטיה, מעמד הביניים, העובדים, העניים, הפרטתה של המדינה וחלוקת אוצרותיה, שלטון החוק, הון ושלטון, זכויות חברתיות, זכויות הפרט, שוויון ואי שוויון, אחריותה של המדינה, מימוש הלכה למעשה של הציונות, ויכוח אמיתי אידיאולוגי. ואתה יודע שאני מעריכה אותך כאידיאולוג, הפוך לאידיאולוגיה שלי, אבל אידיאולוג. אבל אם תעשה את מה שרוב חברי הבית הזה, רוב חברי הבית הזה, מפצירים בך לעשות, מהאופוזיציה ומהקואליציה, ותפתיע את כולנו, יש לך אותנו, נשמור עליך מבחוץ. אנחנו רשת הביטחון שלך, קבל התחייבות שלי, נמשיך להתעמת איתך, נמשיך להציב אלטרנטיבה לאומית בכל תחום, אבל לא ניתן לך ליפול בגלל שהעזת להבקיע מדינית, לא בגלל זה, מילה שלי. ועכשיו, אחרי שדיברנו על הפלסטינים ועל המזרח התיכון ועל האירופאים ועל עצמנו, בואו נודה בצניעות שהרגל הכי חשובה שלנו היא הרגל האמריקאית. הנאום של מזכיר המדינה האמריקאי ג'ון קרי שלשום היה נאום קשה. המעורבות והרצון הטוב של בעלי הברית הראשונים במעלה שלנו הם אינטנסיביים מאוד, אבל יש מצב שהם מתחילים להתייאש מאיתנו, וגם מהפלסטינים. הוא מדבר על זה שהוא ממתין שהצדדים יקבלו הכרעות קשות. ספר לנו מה ההכרעה שאתה חושב שאנחנו צריכים לקבל. כי לא סיפרת לנו בנאום שלך. שתף אותנו, את הכנסת, שתף את הציבור. לא יכול להיות, באמת, לא נעים, לא יכול להיות שמזכיר המדינה האמריקאי יזיע ויתרוצץ ויפציר ואנחנו לא נעשה כלום. לא מתאימות לך הצעות שלו. תביא הצעה משלך. בוא נגיד בעדינות שלא טוב בשבילנו, וזה understatement שלאמריקה יימאס מאיתנו. גם אלה בקרבנו שלא מאמינים בשלום עם הפלסטינים, עם מדינות ערב, מאמינים בשלום עם האמריקאים. סליחה שאני אומרת את המובן מאליו, כן? אבל למרות שאין לנו בכלל אופציה, לא מדינית, לא ביטחונית, לא כלכלית, לא תרבותית, להתנתק מהעולם, זו לא הסיבה שבגללה אנחנו צריכים לנצל את ההזדמנויות החדשות. לא בשביל האמריקאים, לא בשביל האירופים, לא בשביל הפלסטינים, לא בשביל כל המעצמות בסביבה, בשבילנו. לצאת מההנחה שגורלנו בידינו. זה לא דבר שצריך לברוח ממנו, להפך. אמרו לי הבוקר, לקראת הדיון הזה, תגידי שזאת ההזדמנות האחרונה. ושטחו בפניי שלל תסריטי בלהות שאני מכירה. חלק יש בהם משהו, מוצדקים למדי, אחרים באמת מופרזים. אבל למה להפחיד סתם? הרי אנחנו חזקים מאוד. ההיסטוריה מוכיחה שאנחנו עמידים מאוד. לעם היהודי יש כוח פנימי שהוא על-זמני.
ויש לנו יכולת לצלוח כל משבר, כל שואה, כל גלות, כל אתגר, ולו המאיים ביותר. לא מפחד. אנחנו צריכים ליטול עכשיו בשתי ידיים את ההזדמנויות החדשות שנקרות על דרכנו, לא בלית ברירה, אלא בנכונות ובתקווה. נכון שיש לנו נטייה טבעית וגם נסיבות מוצדקות, כן, לראות את האזור שלנו דרך כוונות כלי הנשק השונים, שהולכים ומשתכללים כל הזמן, אצלנו, אבל גם אצלם. וחובה עלינו להיות חזקים ומרתיעים, אבל אפשר ומותר וחובה לשאת עיניים בתקווה, לא דרך כוונות. לא להגיד יום יבוא, אלא להביא את היום. נכון, הסקפטיות שלנו גדולה מאוד. חולמי חלומות נאיביים, תמימים, כמעט שלא נותרו בקרבנו. אנחנו מאוד מפוכחים, חשדנים. אבל כעומק הסקפטיות, כך גם עמוקים אצלנו הכיסופים לשלום ולהסדר. יצחק רבין, מנחם בגין, אריאל שרון, הם לא היו פחות פטריוטים ממך. לפעמים באו מהמחנה הפוליטי שלך, והם בחרו איש בדרכו בתקווה ובתעוזה. עזוב את תרחישי האימה. גם את אלה שאתה פרסת לפנינו עכשיו. די עם תרחישי האימה, מכל הכיוונים. וגם את האיומים, מה יקרה אם לא נעשה כך או נעשה כך. לנו, למדינה שלנו, פשוט מגיע יותר. תודה רבה. תודה לחברת הכנסת שלי יחימוביץ, יושבת ראש האופוזיציה. חברי הכנסת, אנחנו עוברים להצבעה. מכיוון שאנחנו פעם ראשונה בכנסת הנוכחית מצביעים בעניין 40 חתימות, הסבר קצר.